כעבור, אין לי מושג כמה זמן. בנות, תקשיבו, אני מתחננת בפניכם. יש פה איזו התבוללות אחת גדולה. קשה לבוקה מדירוזה! עכשיו תאכלי מהצ'ימיצ'ורי שבישלת. אבל צ'יקיטיקס לא כל כך אוהב. רוסליטה ממסיטה! כמו סטאז! כמו סטאז! נו, נו פוידו קרר! גוצ'י בשמיים, מה הסיכוי שאת הופיעי פה בדיוק ביום שאני מגלה שלילי עשה לי את אותו דבר מה שאת עשית לדון אבידה ביום של הצום של זוסו דלצ'ה? מה הסיכוי? רגע, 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 רגע. אתם חושבים שרוסליטה ממסיטה היא הרע? לא. כנראה שלא ראיתם את הפרק האחרון. מה? יצא הפרק האחרון? היום יצא המרצע מן השק. תדעי לך שאני מאוד נפגעתי ממך, רוסליטה. לא, דונה צ'יקה, נראה לך שאני אגב לזהרות ראשך? לא. הרי אתה החיים שלי, את הוידה שלי. אני בסך הכול ניסיתי להגין עלייך מנטליה ספרקוס. נטליה. הבוגדת האמיתית שניסה להרעיל את הלב והנשמה שלך. לא. כן, אני לא יכולתי לראות את זה, ותכננתי הנקמה. המושלמת. כמו? להרעיל אותה באוכל שהיא תמיד אוכלת, הציפורניים שלה. כמו אסטס? כמו אסטס? כמו אסטס? נו פוידו קרר? רוסליטה רק סייה תמימה. היא רק הגנה על בעלת הבית המושלמת, הנאה והחטובה שלה, לא? הבנות, אפשר לשחרר אותי, יש לי שטף דם. בטח, בטח, לילו, שיפה שלי. סליחה, איך יכולתי להאמין שאת יכולה לפגוע בזבובה? לא, זה פשוט, אני ממש מצטערת, סליחה. אני לא סולחת ולא שוכחת. די, הרקתם אותי. טוב, סוף טוב, הכל טוב. יש פה מנה יפה של הצ'ימיצ'ורי. צ'ימיצ'ורי. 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 כמו אסטס.